בוקר טוב לכם, יום רביעי, בוקר טוב כנסת. אנחנו עם כותרות המשדר שלנו. האסון בלבנון, ישראל פנתה ללבנון דרך גורמים ביטחוניים ומדיניים בינלאומיים והציעה לממשלת לבנון סיוע הומניטרי רפואי, זאת לפי הנחיית שר הביטחון בני גנץ ושר החוץ גבי אשכנזי. ראש הממשלה נתניהו אישר גם הוא לסייע הומניטרית ורפואית ללבנון והנחה את ראש המל"ל מאיר בן שבת לשוחח עם שליח האום בלבנון. דובר צה"ל התייחס להצעת הסיוע הישראלית ללבנון ואמר, סיוע ללבנון הוא העת להתעלות מעל כל סכסוך. בפיצוץ המחריד בנמל בביירות ישנם עשרות הרוגים וכ-4,000 פצועים, ועדי ראייה לפיצוץ סיפרו, זה נראה כמו פצצת אטום. לבנון עצמה בהלם מהפיצוץ האדיר שהריד את ביירות, ולפי הדיווחים, שריפה שפרצה במחסן בנמל בעיר, שבו הוכסנו חומרים דליקים, גרמה לאסון. ברחבי העיר נראו מראות קשים של לכודים בהריסות ובניינים שנהרסו, ואנשים סיפרו כי הרגישו כמו בסרט אימה. גם בקפריסין שמעו את עדי הפיצוץ. נחזור לשגרת הקורונה שלנו. קבינט הקורונה התכנס היום אחר הצהריים לישיבה מכרעת שבה יביא הפרויקטור רוני גמזו לאישור הקבינט את תוכנית הרמזור. התוכנית כוללת סגרים על ערים אדומות והקלות על ערים ירוקות. הקבינט צפוי להחליט על ביטול הסגר בסופי השבוע. המל"ל ממשיך לדחוק לסגר מלא בשבועיים האחרונים של חודש אוגוסט, כדי להוריד את התחלואה מתחת ל-400 נדבקים ביום ולאפשר את פתיחת שנת הלימודים. גם זו נרתע מסגרים כלליים ומצדד בסגרים מקומיים. והיום בצהריים תעולה להצבעה בהצעת חוק פסקת ההתגברות של חברת הכנסת איילת שקד. החוק השנוי במחלוקת זוכה לתמיכה רחבה בימין, אולם כרגע אין לו רוב בכנסת. החרדים החליטו להתנגד לחוק כדי לשמור על שלמות הקואליציה כלשונם, ואילו בליכוד החליטו להיעדר מההצבעה. מיד גם נשוחח עם חברת הכנסת שקד בנושא הזה. אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לחברת הכנסת איילת שקד. בוקר טוב. היום בצהריים תעלה להצבעה הצעת החוק שלך, פסקת ההתגברות, החלום הרטוב של הימין, אפשר להגיד. למה אין רוב להצעה הזאת? את זה אני צריך לשאול את הליכוד והחרדים. מדוע הם החליטו להגיש לניסון קורן את הערכים של הימין על מגע של כסף? אני קיוויתי שבכנסת ה-23 לראשונה יהיה רוב שתומך בפסקת ההתגברות, אבל נראה שמה שמותר לכחול לבן, לשיטת החרדים והליכוד, אסור לחרדים ולליכוד. הרי כחול לבן הצביעו נגד עמדת הקואליציה והעבירו פעם שעברה, בשבוע שעבר, את חוק טיפולי המרה, חוק איסור טיפולי המרה, והחרדים משום מה מפחדים, הם צריכים לאזור אומץ ולעשות מה שחשוב לציבור הבוחרים שלהם ולמדינת ישראל. אז רגע, את אומרת לי לשאול את החרדים את הליכוד, אבל בואי אני אעביר את הכדור אלייך, ואני מניח שאת דיברת עם החברים שלך גם בליכוד וגם בקרב המפלגות החרדיות, למה הם לא תומכים בהצעה הזאת? תשמע, הם לפי טיעוני, ואתה צריך לשאול אותם, הם רוצים להיצמד למשמעת קואליציונית, אבל אני שואלת אותם, מדוע בשבוע שעבר הם לא נצמדו? חלק מחברי הליכוד הצביעו בעד חוק טיפולי המרה, מניעת טיפולי המרה, כחול לבן הצביעו כולם, כך שאני רואה שכשמשהו חשוב לאחת מסיעות הקואליציה הרעה הזו, היא מפרה משמעת קואליציונית. אוקיי, אני... ואני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים לציבור מצביע הימין. יש אין ספור ציטוטים של השרים וחברי הכנסת שאומרים שהדבר הראשון שהם יעשו כשתוקם קואליציה, זה להעביר את פסקת ההתגברות. אז אפרופו... כן. אז אפרופו ציטוטים, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, אמר ממש לפני כמה ימים בטוויטר, בעזרת השם ממליץ לנתניהו לתמוך בפסקת ההתגברות, אסור לנו ללכת נגד הבוחרים שלנו. מה קרה עם זה? את זה אנחנו נדע היום בצהריים, נדע אם הליכוד הלך נגד הבוחרים שלו או לא. אנחנו צריכים לחכות לראות מה תהיה החלטת הליכוד ואיך הם יצביעו. אני חייבת להגיד לך שבמשך באמת שנים רבות בימין וגם בקרב חוגים שמרניים בכלל מדברים שהגיע הזמן להעביר את פסקת ההתגברות. סך הכל זה מנגנון שיוצר דיאלוג בין בית המשפט לבין הכנסת,
שהמילה האחרונה, אם יש רוב בכנסת, היא של הכנסת. כן. מנגנון שמי שהכניס אותו לספר החוקים, זה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, בתמיכה של אהרון ברק, כי אז יצחק רבין היה צריך את זה נסיבות פוליטיות, כדי לשמור על שס בממשלה, וליישם את הסכם אוסלו. אז רגע, לפני שאת, אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת תהלת שקד, הטענה כלפייך, שאת בעצם מעוניינת להביך, שלא לומר להטריל, את נתניהו ואת הימין, שאין באמת סיכוי להצעה כזאת לעבור, כי מה, הצעת זה, חוק הזאת זה, עושים בהידברות. זה חוצפה, וכנראה שבליכוד לא היו זמן רב באופוזיציה, הם שכחו מה זה להיות באופוזיציה. לחברי הכנסת באופוזיציה יש מספר דרכים כדי לקדם את הערכים שלהם. בין אם זה הצעות חוק, הצעות לסדר, עבודה בוועדות. אני לא אשנה את אורי או את האידיאולוגיה שלי, בגלל הסכם קואליציוני גרוע שנתניהו עשה עם כחול לבן. נתניהו בחר לפרק את גוש הימין, נתניהו בחר לזרוק את ימין על האופוזיציה, ואנחנו מהאופוזיציה נמשיך לקדם מה שניסינו לקדם גם מהקואליציה. איך זה שהצעת החוק... אנחנו שהאור שלנו לא הופכים. יופי, את אומרת שאת לא משנה את עורך, ואת לא מתקפלת, ואת נאמנה לעקרונות שלך. למה כשרת משפטים לא קידמת הצעת חוק הזו? אני קידמתי, פרסמתי תזכיר, ישבתי עם סיעת כולנו וניסיתי להשיג רוב בכנסת ה-20, אבל בכנסת ה-20 לא היה רוב לפסקת התגברות. לא היו מספיק חברי כנסת שהסכימו להרים את ידיהם בעד. לא מהקואליציה ולא מהאופוזיציה. אני קיוויתי שבכנסת ה-23 יש. הילד שקד, מה יהיה קודם, ריבונות או התגברות? תראה, זו שאלה מצוינת. לצערי, גם נושא הריבונות, שהוא מאוד מאוד חשוב להם מדינת ישראל, ואני חשבתי שיש הזדמנות היסטורית לקדם החלת ריבונות ביהודה ושומרון, גם הנושא הזה התמסמס. עכשיו תראה, הממשלה הרעה הזו קמה מארבע סיבות, בשביל לפתור את משבר הקורונה, לטפל במשבר הכלכלי, להכיל ריבונות ולאחות את הקרעים בעם. בכל ארבעת הפרמטרים רק נסוגנו לאחור מאז שהממשלה הזו החלה לתפקד. משבר הקורונה הוא קשה, אנחנו מהמדינות עם אחוזי התחלואה הגבוהים בעולם. הכלכלה בקריסה, אתה יודע, גם בנט וגם אני מסתובבים בארץ, כל יום מדברים עם בעלי עסקים שקורסים, אנשים מאבדים את פרנסתם, את כבודם, ריבונות אין, והשסע היום בעם הוא אולי, אתה יודע, מהתקופות הכי קשות שהיו. ועדיין אז הממשלה אין... הזו, אתה כן. יודע, הממשלה הזו לדעתי, היא גרסה קיצונית של פולישוק. אבל עדיין אין אלטרנטיבה כנראה לראש הממשלה נתניהו. הוא היחיד שמוביל בסקרים והיחיד שיכול להרכיב ממשלה. תראה, כרגע אין בחירות. אני שוב אומרת, חבל לי מאוד וצר לי שנתניהו אחרי שנה וחצי שהלכנו איתו בחר לפרק את גוש הימין ולמכור את כל הערכים של הימין לניסנקורן ואנשיו. אתם תצטרפו לממשלה אם נתניהו ינסה להרכיב ממשלת 61? זה לא על הפרק, אני אגיד... לא, מה זה לא על הפרק? זה תסריט? להערכתי, או גנץ יתקפל, או נתניהו יתקפל. אחד משניהם יתקפל. זאת אומרת שלא נלך לבחירות. ההערכה שלי שלא נלך לבחירות, אני חושבת בוודאי שעבור מדינת ישראל צריך להעביר תקציב. ואת לא רק קונסטלציה שבה נתניהו ינסה להרכיב ממשלת 61? אתה יודע, אני לא מתכוונת להיות כלי בכיפופי הידיים בין נתניהו לגנץ, אז שלא יערבו אותנו בבקשה, שיפתרו את הבעיות שלהם. טוב, אני רוצה לעבור איתך לנושא שהוא ככה בנפשך בימים האחרונים, מדיניות השמיים הפתוחים. את חושבת שצריך להחזיר את המסלול תרתי משמע של שדה התעופה לפעילות מלאה, בכלל של כל ענף התעופה והתיירות. למה זה לא קורה? שוב, כי הממשלה הזו היא ממשלה כושלת שלומיילית שלא מטפלת בדברים בזמן. בכל מדינות העולם כמעט פתחו את השמיים בצורה כזו או אחרת, עם מגבלות כאלה ואחרות. ברוב שדות התעופה המתקדמים בעולם יש בדיקות, מעבדה, יש מעבדה ובדיקות של קורונה בשדה התעופה. אין שום מניעה שמי שטס לארץ יעשה בדיקת קורונה לפני שהוא עולה למטוס בארץ שבה הוא נמצא, ובדיקת קורונה כשהוא נוחת בנתב"ג, אפשר תוך שעתיים-שלוש לתת תשובה, וכך לפתוח את ענף התעופה. צריך להבין שחוץ מהתיירות, שזו בעיה גדולה מאוד, העולם מתרגל לעשות עסקים בלי ישראל. חברות ההייטק בישראל צריכות להתחרות עם הרבה מאוד חברות בחו"ל, וכשאף אחד לא יכול לטוס ולמכור,
זו בעיה קשה מאוד לכלכלה הישראלית. וגם בעניין הזה הממשלה נרדמה בשמירה. את מדברת על בדיקה של 3 שעות, אני אספר לך סיפור. אתמול פגשתי חבר ישראלי שגר בברצלונה, הוא חזר לישראל ממש השבוע, והוא סיפר לי שבשדה התעופה הוא עשה בדיקת קורונה בברצלונה, ותוך 3/4 שעה קיבל תוצאה. נכון. לא 3 שעות. אני הלכתי לחומרה. בברצלונה יש תוך 3/4 שעה, בפריז מאוד מהר, בווינה, בפרנקפורט לוקח בערך 3 שעות, יש בארצות הברית, בכל שדה תעופה של מדינות נורמליות, יש בדיקות קורונה. תראה, ספרד, ברצלונה, שחטפה את המשבר הזה בצורה קשה ביותר, ידע להתאושש ולעשות בדיקות ולפתוח את השמיים. אז למה אומת הסטארט-אפ לא מסוגלת? אני אגיד לך למה, כי זו ממשלה כושלת, לא יודעת לבצע, לא יודעת להתנהל. אני דרך אגב מקווה מאוד שהיום קבינט הקורונה יקבל את התוכנית של פרופסור גמזו, שזה בעצם התוכנית של בנט מלפני 4 חודשים. 4 חודשים המדינה הזו, הממשלה, בזבזה. ב4 חודשים האלה עוד אנשים איבדו את הפרנסה שלהם, את הכבוד שלהם ואת הבריאות שלהם. חברת הכנסת אילת שקד, אנחנו ככה נחכה בחיליון עיניים לשעה 12:30 בצהריים בהצבעה בכנסת על חוק פסקת ההתגברות. מבחינתך בהחלט יום דרמטי. תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב. אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לדוקטור גיא חושן, מומחה למחלות זיהומיות בבית החולים איכילוב, תל אביב. בוקר טוב. אתה יודע, שמענו אתמול את הוויכוח הזה בין הרצון של חסידי ברסלב, 30,000 איש בערך, לצאת לאומן בערב ראש השנה, כמו שהם עושים כמידי שנה, לבין משרד הבריאות שמתריע, מדובר בפצצה מתקתקת. אנחנו מבינים שכנראה המהלך הזה יימנע מאותם חסידים. מה אתה יכול להגיד לנו בעצם הבעיה בסיפור הזה? אני כרגע, על הראש שלי יש 2 כובעים. כובע אחד, אני אזרח ישראלי. כובע שני, אני רופא בישראל, שמתעסק הרבה בצורה אינטנסיבית מאוד בכל נושא הקורונה בבית החולים שלי באיכילוב. ואזרח ישראלי, זה מאוד מטריד אותי. מאוד מטריד אותי שאנחנו מצפים ממשרד הבריאות בממשלה לקוהרנטיות, להגבלות, בניהול שיהיה אחיד כלפי אזרחי ישראל, לא משנה איפה הם גרים, מה הם עושים, מה אמונתם וכן הלאה. כן. וכאן אנחנו רואים מקרה שאין אחידות ואין קוהרנטיות. אם שר התרבות נאבק על ליצור את ההזדמנות, את האפשרות לחדש ולהחיות מחדש את עולם התרבות וההופעות, ולא נותנים לו, ובמקביל מאפשרים ל-20 או 30 אלף בני אדם מישראל ועוד מאתרים, מיישובים שהם עם שכיחות גבוהה יותר, הערות גבוהה יותר של תחלואה מאשר יישובים אחרים בישראל, מאפשרים להם להתאסף ביחד לאירועים המוניים כאלה. איפה הקוהרנטיות? זה לדעתך סוגיה פוליטית? עניין פוליטי? זה לחלוטין עניין פוליטי, לחלוטין, ב100%, זה 200% עניין פוליטי. כאשר מפעילים את כל מנופי הלחץ, דרך אנשי הפוליטיקה, דרך הרב ליצמן ודרך הרב דרי, כדי לנסות ולשנות את רוע הגזרה, את ההחלטות והבטיעה של משרד הבריאות. אז מה זה אם לא אירוע פוליטי? אז אתה יודע, הקוהרנטיות, אפרופו המילה הזאת שהשתמשת במושג הזה, על המדיניות שלנו בישראל, אומרים לך אותם חסידים, אותם אנשים שתומכים ביציאה שלהם לאומן, יש הרי הפגנות של אלפים בירושלים, בתל אביב, אז מה ההבדל? מה ההבדל בין פצצה מתקתקת בהפגנה מול בלפור, בין פצצה מתקתקת של חסידים באומן? א', שאלה טובה, שאלה במקום. אני חושב שמהות האירוע, קודם כל החשיבות וההכרח בלאפשר כאלה אירועים, אני חושב שזכות ההפגנה במדינה הדמוקרטית היא באמת ערך עליון, ובאמת שאלה קשה, שאלה אתית, מוסרית, פוליטית, דתית, האם הזכות להשתתף באירוע דתי, האם שווה ערך? תראה מה קורה בערב הסעודית. בערב הסעודית נכון, אין זכות הפגנה ברחוב, זה לא חלק מה... אין זכות הפגנה בכלל, אתה יודע. אין הפגנות נכון, זה לא חלק מה... חיים, אורח החיים הסעודי, אבל תראה מה הם עשו עם כל אירוע חאג'.
אירוע אחד השתנה לחלוטין. כן. הוא ברובו בוטל, ויש הבנה מלאה. בעולם המוסלמי יש הבנה מלאה שהדברים פה שונים, זאת לא שונה רגילה. דברים שהם לא הכרחים, אנחנו צריכים לוותר עליהם. אנחנו צריכים לצמצם אותם. דוקטור חושן, אני רוצה לשאול אותך, אפרופו בית החולים איכילוב, מחלקת הקורונה באיכילוב, תספר לנו מה רמת התפוסה היום של המחלקה. יש לכם שתי מחלקות, נדמה לי. מה רמת התפוסה שלכם היום מבחינת חולים, וכמה חולים קשים או מונשמים יש לכם? עוד לפני שאני אומר לך את המספרים, אני חושש שאם תתאפשר נסיעה לאומן של עשרות אלפים, המספרים יעלו בצורה משמעותית ביותר בעוד שבועיים ושלושה שבועות מהנסיעה הזו. כן. ואנחנו נתמודד עם גל תחלואה שאנחנו לא נהיה מוכנים אליו בכלל. אוקיי. כרגע, כמו שהדברים נראים כרגע, אנחנו עובדים בתפוקה מלאה, אנחנו עובדים בצורה אינטנסיבית ביותר כבר מספר שבועות ניכר. אני וכל הקולגות שלי בכל המרכזים הרפואיים בארץ, אנחנו בהחלט מסוגלים למשימה, אנחנו עומדים במשימה. אז בוא, אנחנו... כן, יש לנו ממש כמה שניות, בוא תסכם, כן. דוקטור חושן, יש לנו ממש כמה שניות, רק תיתן לי את המספרים שלכם מבחינת אחוזים ותפוסה. אנחנו בבוקר עם קרוב ל-55 חולים, כשליש מהם הם חולים במצב קל, שלא היו מיועדים ולא היו מתוכננים להישאר בבית החולים, ואנחנו ממשיכים לארח אותם ולטפל בהם, למרות שכבר היו יכולים להשתחרר, כשליש במצב קשה, ועוד כרבע במצב קריטי. אוקיי. חמישה-שישה מונשמים. כן. דוקטור גיא חושן, מומחה למחלות זיהומיות איכילוב ותל אביב, תודה רבה לך. בוקר טוב, בשורות טובות. לכל האנשים אצלכם במחלקה, אמן. טוב, אנחנו רוצים לחזור לפוליטיקה, להגיד בוקר טוב לחברת הכנסת מיכל שיר מהליכוד. בוקר טוב. בוקר טוב. נו, נתניהו כבר התאפס? תשמע, אנחנו כרגע נמצאים בסיטואציה שבה מונה פרויקטור כדי לנהל את כל הזירה הבריאותית. אני רואה שגם ברמה הכלכלית אנחנו מתקדמים לכיוון של תוכניות, וכולי תקווה שבאמת הם יצאו לפועל בצורה הטובה ביותר והמהירה ביותר, וחשוב לפחות שבאמת, אתה יודע, אנשים התחילו לראות כאן את הכסף, ולא הכירו את הכסף, אלא שהכסף הזה באמת יביא לתמיכה במדינה. כן. היום תועלה להצעת, במליאת הכנסת, הצעת חוק פסקת ההתגברות של הילד שקד מימינה. איך הליכוד מתכוון להצביע היום בכנסת? להבנתי, הסיעה לא תשתתף היום בהצבעה הזו. אתה יודע, בסוף הרי כולנו בעד חקיקת חוק יסוד שמסדרת הסמכויות בין הרשות המחוקקת והשופטת, גם בהקשר שכולל את פסגת ההתגברות. אבל ברור אגב, מיכל שיר, כן, זה למה? מהלך, זה משהו שחשוב שגם המאזינים והצופים שלנו יבינו. זה מהלך שהוא חסר סיכוי. ברגע שהסיעות החרדיות וסיעת דרך ארץ אמרה שהיא לא תומכת בחוק הזה, והם חלק מהקואליציה, מה בעצם להעלות הצעת חוק כזו עכשיו, המשמעות שלה זה שקוברים אותה לחצי שנה הקרובה. זאת אומרת שבחצי שנה הקרובה אף אחד לא יכול להעלות את... נו, הילד שקד לא מבינה את זה? אז אני לא מבינה למה שמישהו ירצה לעשות נזק, כי זה נזק. אם אתה בעד פסקת התגברות, אז למה לעשות מהלך שקובר את פסקת ההתגברות לחצי שנה הקרובה? אגב, את אישית תומכת בפסקת ההתגברות? אם הנושא היה עכשיו נתון לשיקול דעתך האישי הבלעדי, היית תומכת בהצעת החוק הזו? כפי שאמרתי, כולנו בעד פסקת התגברות. הדיון הוא לא פסקת התגברות כן או לא, אלא באיזה רוב. לדעתי צריך רוב מסוים, לא של 61, לדעתי צריך רוב קצת יותר גבוה בפסקת ההתגברות, צריך לעשות שם כמה שינויים, אבל ברעיון הכללי, כן, בוודאי. אני חושבת שצריך להסביר את זה. כן, את יודעת, חברת הכנסת מיכל שיר, יש תחושה שנתניהו ערב בחירות מפזר הרבה מאוד הבטחות, אבל לאחר הבחירות הוא די בורח מהן, ריבונות, התגברות, מי כבר זוכר את חאן אל-אחמר? תשמע, אני כרגע, הצעת החוק שהעליתי היא הצעת חוק להסדרת הטבות המס של העיר אקו, שזו הבטחה שניתנה גם על ידי ראש הממשלה נתניהו וגם על ידי כחול לבן בתקופת הבחירות, ונכון לעכשיו זו הבטחה שלפי מה שאני רואה הם מתכוונים לקיים, כי העברנו אותה כבר קריאה טרומית ואנחנו מכינים אותה לקראת קריאה הראשונה.
אז זו הבטחה אחת שלפחות אני חובה, שאנחנו משתפים איתנו פעולה. כן, חלקת עולים הקטנה שלך. כן. ראש הממשלה נתניהו ובנו יאיר מכנים את המפגינים בשמות אנרכיסטים, שמאלנים, פצצות קורונה. גם את שותפה לביטויים האלה? כל גינוי כלפי כל אזרח במדינת ישראל הוא לא תקין בעיניי, נקודה. זה משהו, זה אלה אמירות שלא צריכות להיאמר. אז נכון, יש אנשים בתוך ההפגנות שלדעתי עושים עוול לציבור שלם שרוצה להביע מחאה, שמחאה זה דבר כמובן לגיטימי במדינה דמוקרטית, ויש גם דרך להביע מחאה ולא בצורה שהיא נמוכה ושמבזה בעצם את כל המשתתפים בתוך ההפגנות האלה, ועם זאת אמירות גנאי גם מצד בנו של ראש הממשלה. מה, חייזרים? ממש לא... ממש לא, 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 לא לעניין. לא משתמשים בכזאת שפה, הייתי מצפה להרבה הרבה יותר. כן. ממלכתיות ושפה נקייה. כן. תגידי, מדוע עימות על תקציב המדינה עלול לגרור אותנו לצערנו לבחירות בפעם הרביעית? זה נשמע ממש על גבול ההזוי, שלא מסתדרים על עימות, על תקציב חד שנתי או דו שנתי, והתוצאה בחירות. אני מאוד מסכימה איתך, ואני חושב שגם לא קיים אדם אחד מבין חברי הכנסת, שחושב, שלא חושב בצורה כזו. ללכת עכשיו לבחירות זה עוול לציבור הישראלי. אני חושבת שנדרש מהנהגה, נכון, זאת ממשלת אין ברירה, נכון, נקלענו לסיטואציה הזו בגלל שלוש מערכות בחירות. סוף סוף הצלחנו להקים ממשלה, לפזר עכשיו במשבר הכלכלי והבריאותי הגדול ביותר שמדינת ישראל ידעה, כשלאנשים באמת אין מה לאכול, שאנשים באמת מנסים לשרוד עם הציפורניים, להוביל עכשיו את כולם למהלך של בחירות, זה ממש ברמת אסון עבור הציבור הישראלי, ואני מאוד מקווה שההנהגה יושבי הממשלה ויושבי הקואליציה באמת יעשו הכל כדי למנוע את המהלך. תראי, זה לא סוד שאת האופוזיציה אולי היחידה היום בתוך סיעת הליכוד, לפחות שמתבטאת באופן פומבי, מתחת ביקורת על מה שמוגדר סתימת פיות. אולי מקומך לא בליכוד? תשמע, אני בליכוד 25 שנה, זה הבית שלי, זה המפלגה שלי, הדעות שלי הן האידיאולוגיות, הן כמובן על פי תורת ז'בוטינסקי, לפי מורשת בגין, 25 שנה הרגשתי מאוד נוח במערכת הליכודית, כולל היום, האידיאולוגיה של הליכוד היא אידיאולוגיה נכונה. אתה יודע, מותר במפלגה דמוקרטית לא להסכים, וחשוב אפילו לדעתי להביע גם מבית, התנגדות או מורת רוח מאמירות או מהלכים כאלה ואחרים. אני חושבת שזה בדיוק ההבדל שקצת התבלבלנו. כן. יש הבדל בין לתקוף, שזה משהו שאופוזיציה עושה, לבין למתוח אוקיי. ביקורת גם אם היא נוקבת. וביקורת גם אם היא נוקבת צריכה להישמע, חייבת להישמע, גם מתוך המפלגה שלך, כי תמיד יש גם קולות כאלה גם בתוך הבית. יש הרבה מאוד אנשים שתומכים בי, הרבה מאוד ליכודניקים, הרבה מאוד מתפקדי ליכוד, מצביעי ליכוד, חברי מרכז ליכוד, והם חברי ליכוד בדיוק כמוני, שפשוט חושבים בנושאים מסוימים אחרת, ומחובתנו להשמיע גם את הקול הזה. ממש לסיום במשפט אחד, יש יוזמה, שמענו כל מיני יוזמות על הקמת מפלגה חדשה בימין, הוזכר אפילו שמו של חיים ביבס, ראש מועצת, ראש עיריית מודיעין ויושב ראש מרכז השלטון המקומי. את מכירה יוזמה כזאת? שותפה לה? אני לא שמעתי על יוזמה כזו, בטח שלא הגיעו אולי עם שאלות או איזושהי ידיעה בכיוון הזה. אני לא שמעתי על דברים כאלה. מפלגה זה דבר שלוקח הרבה זמן להקים. לא יודעת אם זה חלק משמורות או משהו שהוא אמיתי. אני באמת לא... חברת הכנסת מיכל שיר מהליכוד, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה, בוקר טוב. טוב, אנחנו רוצים כמובן לחזור לאסון, לטרגדיה הגדולה בלבנון, להגיד בוקר טוב לרועי קייס, כתב לענייני ערבים כאן 11. בוקר טוב, רועי. בוקר טוב, יובל. אני מניח שבאמת, תסכים איתי, זה אחד האירועים הכי דרמטיים שעבר העולם הערבי בשנים האחרונות. כן, ללא ספק. העולם הערבי, לבנון, בפרט, אין ספק שאתה רואים את התמונות האלה, ואי אפשר להתאר עדיף נוחמה שאתה רואה, משלל זוויות אותו באמת פיצוץ אדיר, בנמל בירות אתמול, במה שלפחות השלטונות טוענים שהוא מחסן שהכיל טונות, אלפי טונות של אמוניום חנקתי. השלטונות כרגע חוקרים את האירוע, אבל מעבר לחקירה ומה התברר והאם זה מחסן של חיזבאללה, כרגע יש אסון הומניטרי עצום.
בקנה מידה באמת אפילו עולמי. מדברים על לפחות 80 הרוגים, לפחות לפי הסרטונות, 4,000 פצועים, וזה רק מספרים ראשונים. אתה יודע, אני חייב להגיד לך, כשרואים את התמונות האלה ואת הפטריה המאיימת והענקית מעל שמי לבנון וחוף הים, אי אפשר שלא לחשוד, להעריך שמספר הקורבנות כמובן יהיה הרבה יותר גדול, או אפילו עצום, כשאתה... בהחלט, בהחלט. אני חושב שפשוט כרגע יש כאוס גדול. בתי החולים גם בלבנון נמצאים במצב חירום, לא מצליחים לטפל בכולם, יש שם גם בעיות חשמל. וצריך להגיד שהתמונות האלה כבר מזכירו כבר אתמול את האירוע התרחש לאנשים בבירות, את מה שקרה בירושימה ונדסה, כי אחת הכותרות היום בעיתונים, בעיתון בקווייט, הייתה בירות תשימה, כדי להבין עד כמה באמת האירוע הזה הותיר רושם על אנשים שם. עכשיו, לגבי הסיפור של חיזבאללה... זהו, באמת לראות כמה זה באמת, איך זה מקשר באמת את הסכסוך של חיזבאללה איתנו, האם יש קשר, וזה בכלל, האם רואי יותר חשוב מזה, האם זה באמת יכול להשפיע פנים פוליטית או בתוך לבנון על מעמדו של חיזבאללה? כן, אז קודם כל נתייחס לעניין ישראל, אתה יודע, ישראל אתמול בהתחלה היו כמי שחשדו שאולי ישראל קשורה לסיפור הזה, אתה יודע, אנחנו נמצאים בימים של מתיחות בצפון, מצפים לתגובה של חיזבאללה, על הרג הפעיל שלו בסוריה, נסראללה אמור לנום היום, אבל מהר מאוד ישראל גם החישה, וגם אפילו מציעה סיוע הומניטרי ללבנון, דבר שהוא באמת חריג. ובהקשר של הפנימי, זה באמת הסיפור הגדול. כלומר, כרגע בלבנון, מצד אחד, כמובן יש ניסיון להשתלט על האירוע, אבל יש גם כעס גדול על מי שאחראי לאירוע הזה. כלומר, יש עמודה שהמחתן הזה אושר. אז תראה, צריך להיות תמים כדי לא לומר שחיזבאללה, אתה יודע, גם באופן לא רשמי יש לו מאחזים פה ושם, ייתכן גם במעלה בנמל בבירות. ולכן יהיה מעניין לראות האם בסוף, אתה יודע, יהיה ניסיון להאשים את חיזבאללה שבגלל חומרים או דברים שהוא החזיק שם, אז זה ראה פיצוץ, והדבר הזה בהחלט יכול להשפיע, שכן סוגיית נשק של חיזבאללה שוב עלולה לצוף לסדר היום, יכול באמת להביך את נסראללה, אבל אני חושב שעדיין מוקדם, כי כרגע לבנון מנסה להבין בכלל מה הראה שם, להשתלט על האירוע הזה. יש חוץ מישראל הרבה מאוד מדינות, גם ערביות, גם מדינות אחרות שמנסות להציע סיוע, וצריך לומר שהאירוע הזה מגיע, מתרחש בזמן שבלבנון נמצאים בסוג של קריסה מוחלטת. כן, קריסה חברתית, כלכלית, פוליטית, הכל ביחד. לחלוטין, והאירוע הזה הדבר האחרון שהייתה צריכה, ובאמת אירוע שאני חושב שההשלכות שלו היו ארוכות טווח. אנחנו רואים באמת עיר ארוסה לחלוטין מבחינה כלכלית, אפשר רק, אתה יודע, רק לנחש את הנזקים האדירים, במיוחד שגם ככה נמצאת על סף פשיטת רגל, ואני חושב שבאמת יש פה צומת דרכים שלבנון עומדת. כן. משפט אחד לסיום, רואי, יש כבר קונספירציות בעולם הערבי, האם ידע של ישראל בדבר? אתה יודע, מצחיק הוא שאולי חוץ מטראמפ, שאמר אתמול, שאמר הלילה, שמדובר באיזושהי תקיפה, האם באמת יש איזה שהם קולות על קונספירציות, כמו שתמיד אוהבים להאשים אותנו? כן, אז תראה, אני חייב לך שכבר מהרגע הראשון, היו מי שחשבו, קישרו, שאולי ישראל פה ניסתה לפגוע בפרויקט דיוק הטילים של חיזבאללה. יש ניסיון, אני חושב, בעיקר אולי מצד הקולות שמתנגדים לחיזבאללה, גם לנסות לגרור את הארגון לאירוע הזה, וגם בעיקר בתקשורת המפרצית לנסות ולהגיד אולי בקשורה. אבל כאמור, השלטונות שם ממש לא מאמרים, וגם חיזבאללה לא קושר את האירוע הזה לישראל לפי שם. רועי קייס, כתב ענייני ערבים, התאגיד הציבורי כאן, תודה רבה לך, בוקר טוב, תמשיך לעקוב, אני מניח שיהיו עוד הרבה סיפורים בעקבות האסון הזה, להתראות. תודה. טוב, אנחנו 8:30, סיימנו את בוקר טוב כנסת, אנחנו ממשיכים הלאה.